אנשים אומרים שמאלני ולא יודעים בכלל מה זה. זה כל הדברים שבן אדם חולם שיהיה טוב בעולם הזה, זה שמאלנות. שמאלנית זה שוויון, שמאלנית זה צדק, שמאלנית זה חלוקה שווה. מה, השתגענו את המדינה שרצינו שתהיה פה? הראל, איש נמרץ, איש יוזם, איש בעל חזון. ראיתי את הפעילות שלו בקרב השכונות, עם הנוער היותר קשה, הוא מנהיג. ולאן שהוא מגיע מרגישים שהראל הגיע. הוא בחור אנרגטי ויש לי מילים טובות להגיד עליו.